מה זה מאי? מאי זה בארמית שאלה. שאלה. חי במאי, לחיות בשאלה. רגילים שלחנך אותנו שגבר זה להיות מוביל ויודע וודאי. חס וחלילה חזרתי מהמוסך ודפקו אותי, אז אני לא גבר. חי במאי, לחיות בספק, לחיות בשאלות, לחיות באי הידיעה. אז למי שיש ספק, הוא רוצה ביטחון. אני חייב ביטחון, אני חייב לדעת. נשמה, אתה לא חייב לדעת, אבל אתה חייב לחיות!